כן. אני ושאולי היינו בעמדה הקיצונית לכיוון סואץ. ולילה אחד הייתה הפגזה מאוד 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 ארוכה. והיא לא נגמרה, ואנחנו ישבנו בתוך השפניה, אין מה לעשות, רק להתחבא. ואחרי כמה זמן... מה זה שפניה? שפניה זה המקום שבו מסתתרים כשיש הפגזה. אתה לא עומד בעמדה, אתה נכנס למין חלק בעמדה שהוא מוגן, כמו מקלט קטן של הלוחמים, ואנחנו יושבים בפנים, צר, אי אפשר לזוז, אסור לצאת, ונפלה עלינו תרדמה. וההפגזה נמשכה, ופתאום היה שקט. ובתוך השקט הזה פתאום אנחנו שומעים בתעלה את החגור של רון, שהוא היה רץ, רון נאמן, הממם שלנו, כשהוא היה רץ זה היה דופק, ופתאום התעוררנו ותפסנו שחיפשו אותנו ולא ענינו לקשר. והיה רגע כמה שניות של מבוכה, ואז שאולי פשוט פתח את מכשיר הקשר, ניתק שם איזה 2 חוטים וסגר אותו מחדש. וכשרון הגיע הוא שאל, מה קורה איתכם? לא, הכל בסדר, אנחנו מנסים להשיג אתכם בקשר כבר חצי שעה, חשבנו שקרה לכם משהו. הוא אומר, לא, אף אחד לא התקשר ולא היה שום דבר. ואז רון לוקח את המכשיר ומנסה להפעיל אותו, ואכן המכשיר קשר לא תקין. זה... בעצם זה אומניה ושאולי, הוא לא חשד אפילו שהם סיגנו, זה היה פוגל, מיד על זה אומניה שם. ספרי. הוא הגיע אלינו לחתונה. לחתונה שלכם? כן. אוקיי. הגיע עם איזה בחורה אילתית. בחורה אילתית? כן. ועם פנצ'רים ב3 גלגלים. עם פנצ'רים ב3 גלגלים. למה? אנחנו גרנו בקיבוץ אילון. כן, כן. במעבר של שלומי היה מחסום, אבל מי יעצור את שאולי במחסום? אז הוא עבר על המחסום והמשיך. נהדר, זה נהדר. אז מה קרה? אז אנחנו עם הבגדי חתונה הלכנו למוסכניק לבקש אותו שיעזור לשאולי להחליף גלגלים. זה סיפור מדהים. והסיפור נמשך. מתי זה היה? כמה אחרי זה היה ב-75. תוך כדי זה שאנחנו מטפלים בדברים, באו אלינו 2 בנות כיתה שלי ואומרות, אולי יש לך מישהו שיקח אותנו חזרה לתל אביב מהאורחים. ושאול ישר קופץ ואומר, מה הבעיה? אני לוקח אתכם. והוא לקח אותם, הם היו צריכים לנסוע כל הדרך עד תל אביב, מתחנת דלק לתחנת דלק, למלא אוויר בגלגלים בשביל להצליח להגיע. וכן, הסיפור של החתונה. אבל הוא עכשיו הזכיר לי משהו אחר, עם איתי. היה לו הרבה קטעים איתי. לא עושה עם איתי? יום אחד איתי מופיע, לא איתי, שאולי מופיע אצלנו בלונדון. ואיתי היה כבר בין... היא מספרת, את רואה? ואנחנו תופסים את שאולי, מה עושה? מעשן סיגריה על יד הילד, לא רק מעשן סיגריה על ידו, אומר לו, קף שלחת. מזל שהילד לא לקח. נהדר. אבל אני אספר לך שאני הייתי בן זוג של שאול בטירונות, באוהל סיירים, בכל הסדרות של הטירונות, וסבלתי קשות. ולמה סבלתי קשות? כי הבחור על הבוקר היה צריך להתגלח עם סכין, עם טער, עם קצב גילוח ולשים אפטר שייב, וזה מול העוקב. וזה דבר שלוקח זמן, וכשאתה מתעורר בבוקר ואתה צריך לסדר את האוהל מהבלגן של הלילה, נספר לך על הבלגן של הלילה שהוא יעשה לנו, זו משימה מאוד, אין זמן ללכת להתגלח. חייל נורמלית, הוא מוציא את המחת גילוח על הבטריה, צ'יק צ'ק מתגלח,
30 שניות אתה מסודר. לא, הוא הולך לעוקב, וכבר 4 דקות הליכה. הוא מחכה שיהיה מקום בעוקב, הוא מתחיל לרחוץ את הפנים שלו, אחר כך הוא שם את הקרם, קצת גילוח, מתגלח, מתמרק, ובסופו של דבר הוא שם אפטר שייב, בכלל מכין, עושים אפטר שייב. ואחר כך עוד 4 דקות הליכה חזרה, ואיך שהוא חוזר לאוהל, מעניין, האוהל כבר מסודר. למה? את רוצה שאני אספר לך משהו על שאול? הדברים הכי שאתה רוצה לספר. אז אני רוצה להגיד לך, אין צנזורה. שאולי היה במחלקה שלנו, וכשטרטרו אותו, הוא עשה הכל בלי שעזר וייסמן יהיה מאחריו. אני אומר לו, איזה מטומטם זה, עזר לידו, והוא רץ, והכל הוא עשה מה שאנחנו עשינו. הוא לא רצה פרוטקציה במילימטר, וזה כל הכבוד לו. והוא רץ והתאמץ, כל הכבוד. עכשיו, התאריך, תעשי עריכה אחר כך. אל תדע. ריתקו אותנו בבווריה, יום שישי, איך שכולם נסעו, ברחנו אליכם הביתה. אני קיבוצניק, ופתאום אני רואה את עזר ויצמן לידי. זה נהדר. זה שהגיע אותי, כמה פשוט הוא היה, סיפרנו לו שברחנו. מה, ברחתם? אתם צריכים לחזור. מה, ידעו כולם שאנחנו ברחנו. אז טוב, אז הוא נתן לנו, היינו שעה, שתינו קפה, אכלנו משהו וחזרנו. לא פחדתם? מה זה ברחתם? איך היה אפשר לצאת מהבסיס? לא, היינו במחנה מחוץ לבסיס. סיירים, היינו באוהל סיירים. וככה גם לא ידעו שאנחנו ברחנו, בגלל שהמפקדים לא בדקו כל אוהל ואוהל אם ישנם אנשים. אז יצאנו, איך שכולם הלכו, יצאנו לכביש, תפסנו טרמפים, ואני זוכר שירדנו מול הטניס, ועלינו למעלה, נכון? לבית בנווה מגן, נגיד כאן 28. כן. טוב, ואבא שמח. אותך אני לא ראיתי, אני לא יודע. כן, אותי בכלל, עד גיל מסוים לא ראו אותי, גם אני לא ראיתי את עצמי. טוב, ביי ביי. אני הייתי עם שאולי בפלוגה, באותה מחלקה, באותה כיתה. אני זוכר אותו לטוב, באמת לטוב. היה לו איזשהו כושר מנהיגות, נראה לי מולד. ואני זוכר אותו רק לטובה, לא זוכר איזשהם דברים לא טובים. היינו יחד בהתשה, באותו בונקר, ועברנו שעות קשות. בקטע שהוא נפצע, בהתשה, במוצא, בכפר, אני הייתי בדיוק בבית בחופש, וכשחזרתי סיפרו לי שאתה לא חוזר למוצב, אתה רץ מהר לטיסה הראשונה מרפדים להלוויה. סליחה, לבקר אותו בהדסה. לבקר אותו בבית חולים. כן. כי עדיין לא הגענו למוצב, היה... אז הספקת לנסוע להדסה? הספקתי לנסוע להדסה, אבל לא נתנו לנו להיכנס. ולא הספקתי לראות אותו. באמת? זה היה מיד אחרי הניתוח בטח. כן. כן, כן. וזהו, זה מה שקרה. פחות או יותר. לאחר מכן, כמובן אחרי הפציעה, היה איזשהו ביקור, יותר מפגש ברמת השרון, בבית של ההורים, וגם זה זכור לי טוב. הוא כבר בעצם עברי חלוטין, וזה היה בעצם המפגש האחרון שלי איתו. יותר לא נפגשנו עד התאונה הטרגית. מאוד. מי שאל? תעמוד בבקשה.
מרתי בבקשה.